שנת 1966 בספרות העברית היא שנת החגיגה הגדולה. השנה שבה הוענק פרס נובל לספרות לשי עגנון, גדול סופרנו. אבל עגנון זכה בפרס לצידה של המשוררת היהודייה, יחידת ועזת המבע, נלי זקש. אז רקור הופנה אפוא לשני יוצרים יהודים גדולים, משוררת גדולה וסופר גדול, שכתבו את מוראות ונפלאות עמם במאה ה-20. נלי זקש נולדה בשנת 1891 בברלין, בת יחידה לזוג יהודים מן המעמד הבורגני. שיריה המוקדמים היו שירים שאפשר לכנות אותם רומנטיים או ניאו-רומנטיים, והיא פרסמה את ביקוריהם בעיתונות הגרמנית והיהודית בגרמניה שלפני המלחמה. עם עליית הנאצים לשלטון, הצעדים שלה הוצרו, היא עברה לעבוד בכפייה, וברגע האחרון היא הצליחה באמצעות השתדלות, פנייה לסלמה לגרלף, הסופרת השוודית הגדולה, להיחלץ מגרמניה ביחד עם אימה, והן הגיעו בשנת 1940 לסטוקהולם. שם מתחילה קריירה ספרותית שונה, אחרת. נולדת משוררת מתוך הפליטות ומתוך הטראומה ומתוך כאבי המלחמה, משוררת יהודייה גרמניה גדולה. יצירתה זוכה להכרה בשלב מאוחר יותר, בשנים הראשונות היא זוכה לפרסם את ספריה, אבל הם לא זוכים לתהודה. בשנות החמישים והשישים היא כבר זוכה לקהל גדול שעולה אליה לרגל. וקורא בשיריה ומתעניין בה, וכמובן ב-1966 היא זוכה לפרס הגדול ביותר, פרס נובל לספרות. כדי להדגים משהו משירתה, בתרגומה מצוין של דינה פון שוורץ מגרמנית לעברית, הייתי מבקש לקרוא שיר קצר, בלא שם. חלק משיריה אינם בעלי שמות, הם שירים שמתארים את הטראומה האישית והקולקטיבית. והשיר uh, הולך כך: מי רוקן את החול מנעליכם כשנאלצתם לקום כדי למות? את החול שישראל הביאו עמם, חול הנדודים. חול סיני הבוער, המעורב בקולם של זמירים. המעורב בחנפי פרפר. המעורב באפר געגועים של נחשים. המעורב בשארית חוכמת שלמה. המעורב במרירות סוד הלענה. הוי אתן האצבעות, שרוקנתן את החול מנעלי המתים, מחר תהיו לאפר בנעלי הבאים אחריכן. מקורות ההשראה של נלי זק שהם רבים ומגוונים, אני אתמקד בשניים, היא שאבה הרבה מאוד מהשירה הגרמנית לדורותיה, שירה שידעה אותה והכירה אותה. אבל היא גם שאבה ממקורות עמה היהודים, מהתנ״ך כמובן, מספר הזוהר, מהקבלה, מסיפורים חסידיים, והדברים הללו נתנו תמהיל מאוד מאוד מעניין של שירה גרמנית חזקה מאוד, מוצפנת מאוד, ששרה מתוך הכאבים. אבל שרה גם על התקומה וגם על ההגעה לארץ ישראל. וגם על ההתחיות של העם הזה מתוך האפר. כדי להדגים את הצד הזה, אני אבקש לקרוא שיר שאין לו כותרת, אבל הוא מתחיל במילים ארץ ישראל, וכך רואה נליזה כשאת הדברים. ארץ ישראל, מרחבייך נמדדו בימי קדם על ידי קדושייך, שחצו את קו האופק. אוויר השחר שלך נחלם על ידי בכורי האל, הררייך, שיחייך. עלו בנשימת להבה של קרבת סוד איומה. ארץ ישראל, חלקת כוכבים נבחרת לנשיקה השמימית. ארץ ישראל, כעת, כשעמך חרוך המוות בא אל עמקייך, וכל ההדים קוראים ברכת אבות למען השבים, ומבשרים להם באור נטול צל, שכאן הלכו אליהו והעיקר אחרי המחרשה. ואזוב בגן צמח, וכבר הגיע לחומת גן עדן. היכן שם משאול הצר בין כאן לשם, בו האל נתן ולקח כשכן, והמוות לא נזקק לעגלת קציר. ארץ ישראל, כעת, כשעמך הבוכה שב אלייך מכנפות תבל, כדי לכתוב את מזמורי דוד בחולותייך, ולשיר בערוב יום עמלו את מילת השבת ויחולו, כעת ניצבת אולי איזו רות חדשה ובאונייה מלקטת שעורים בצומת נדודיה. השיר מזכיר סיטואציות שונות מן המקרא וכמובן מסתיים בדמותה המופלאה של רות המואבייה שממנה יצאה שושלת בית דוד ולכן נלי זקש מצליחה ליצור את הגשר בין המתים לחיים בין העפר של המשרפות לעפר ארץ ישראל בין העם שהיה לעם שנולד מחדש וממשיך את הדרך הגדולה. זאת שירה נהדרת, שירה מופלאה, ואני מאוד מאוד שמח שדינה פון שוורצה יזמה את התרגום הזה, לציין יובל שנים, 50 שנים לפטירתה של נלי זקש הנפלאה.